מכשיר סמארטפון חדש. ההורים שלכם לא מפסיקים להזכיר לכם לגבי איך מתפעלים את המכשיר. רוצים ללמוד איך לנצל את המרב מהסמארטפון שלכם? אנחנו מזמינים אתכם אלינו להדרכת סלולר מקצועית, בה תקבלו את כל הידע הדרוש, בכדי שגם את או אתה תוכלו ליהנות מיתרונות הסלולר והטכנולוגיה. בואו נדבר קצת על סוגי ההדרכות שלנו. סוג ההדרכה הראשונה היא הדרכה פרטית, בביתכם, באופן אישי, אחד על אחד, לפי הצרכים שלכם ולפי הרצונות שלכם. וסוג ההדרכה השנייה היא הדרכה קבוצתית שנערכת אחת לשבוע באזורים שונים ברחבי הארץ. במידה ואינכם מעוניינים בהדרכה פרטית בביתכם, או שאתם מעוניינים לפנק את ההורים שלכם או את החברים שלכם בהדרכה כזאת, תשאירו לנו את הפרטים שלכם בטופס שמצורף כאן. במידה ואינכם מעוניינים בהדרכה קבוצתית שמחירה זול יותר מהדרכה פרטית, כנסו ללינק שבתחתית העמוד. חשוב לציין, השארת הפרטים שלכם אינה מחייבת אתכם בשום דבר. המטרה היחידה של השארת הפרטים היא רק בכדי שנוכל לחזור אליכם ולדבר איתכם. תודה שנשארתם איתנו חברים, וברוכים הבאים להדרכת סלולר על מערכת ההפעלה של גוגל, האנדרואיד. אז כמה דברים לפני שנדבר על ההדרכה עצמה. אחד, הדגמים שתומכים בהדרכה הם כל מכשיר או כל דגם שמריץ עליו מערכת הפעלה של אנדרואיד. 2, ההדרכה מתאימה לכל מי שמעוניין ללמוד איך לתפעל את המכשיר שלו כנדרש. 3, אין צורך בידע קודם, הרי לשם זה אתם מגיעים להדרכה. אז מה מצפה לנו ומה נלמד בהדרכה? נגדיר מושגים עיקריים, נלמד להשתמש במחוות המגע, שזה להשתמש באצבעות שלנו על גבי צג המכשיר, נלמד להגדיר חשבון בגוגל, נלמד להכיר את סביבת העבודה ומסכי המכשיר השונים, לדוגמה גרירת מחיקת אפליקציות, ארגון האפליקציות והווידג'יטים על מסך הבית, יצירת תיקיות חדשות, נכיר את תפריטי הגלילה והקיצורים השונים שמגיעים עם המכשיר, נלמד להשתמש בתפריט ההגדרות של המכשיר, לדוגמה הגדרות צלצול, בהירות מסך, שינוי חשבונות משתמש, הפעלת פונקציות עיקריות כגון GPS, בלוטוס, וי-פיי ופונקציות נוספות. נלמד איך משתמשים באפליקציות העיקריות שמגיעות עם המכשיר, לדוגמה שעון מעורר, ניהול יומן, מצלמה, הודעות, שיחות, אנשי קשר ועוד. נכיר יחד את חנות האפליקציות גוגל פליי ונלמד להוריד אפליקציות, לדוגמה פייסבוק, ווייז, וואטסאפ. נלמד להשתמש בג'ימל באמצעות הווב, באמצעות האינטרנט, ונלמד לסנכרן נתונים מהמכשיר למחשב ולהפך, כך למעשה בסוף ההדרכה תהפכו למקצועני סלולר אמיתיים. חברים, ראשית, תודה שבחרתם ב-ILPR. שנית, אנחנו פה בשבילכם, מחכים לשמוע מכם ומצפים לפגוש אתכם. אז ביי בינתיים.